בכל תקופת השם, אפילו בשלום, אפילו במלחמה. איפה היית במלחמה? פה היית במלחמה. חרמן. בואו ונסכם את המעלות למחר. בחיפה 19 מעלות, בתל אביב 16 מעלות, בירושלים 17 מעלות, ובמחלות 17 ירושלים. עד כאן שבשבת להיום. תודה רבה לכם ממני יוסי ברק. תודה רבה לצצה שעזר לי על הסאונד. טוב, תודה. צצה! מה? תן לו. חבר'ה, לכל כמם ליעקב כהן. מגיע לו. ולי יוסי ברק שעוזב אותנו. שבוע לשבוע יותר מתוסכל. בואי אליי! צצה! למה נתתי את התחת? אני הומו. אני אוהב פלוסי. נוסרי, נוסרי. הלו אחי, איזה גדול אתה. מה הלו, דיסלם, אתה פעם ראשונה פה? מה לא? אז איפה ישבת כל הזמן? בטח לקחת ארבע שולחנות שם לבד, אה? איזה גודל, מי בראדר. שניות, העיקר הבריאות! אז מה היה, מה אני אקים? היום אני לא מתכונן לצעוק, באמת, אני התחלתי ככה כאילו אנרגיה ואני מנסה להוריד אותה עכשיו. להוריד אותה את האנרגיה, אהלן רוני מנה. מה העניינים רוני מנה? סם רוני מנה. כל בוקר הוא קם. בסדר, אוקיי. מכלום, העיקר הזין שלו, זה יום רוני מנה. רוני מנה אומרים לו, אתה מכוער, הוא אומר, בסדר, הזין קיים, בסדר. אכפת לו, יש כתבה עליו בעולם הזה, פרה עליו, כתוב שמה, כל הדוגמניות וכל מלכות היופי עברו בין ידיו, שירי בן מרדכי, שמעון ההולנדר, ועוד כמה וכמה. יא מניאק. אני לא ציינתי ממלחמת לבנון, הנה הרמב"ם. לבנון היא פצועה כולה דם, ציינתי אותה מתה. איזה כיף לאנשים האלה, אה? רק השם, רוני מנה, כולה... איזה כיף, איזה כיף. תראו חבר'ה, קניתי פנאי פלוס. לא יודע, אמרתי אני אקרא משהו, תוכניות על גבלים בטלוויזיה, תוכניות. אחד. פרסומת, סאונד פיין יכול להיות שלך רק אם תזדרזי מאוד. אמרתי בן זונה, קניתי עוד פלאי פלוס, עוד פעם. אתם קולטים את המענה כזה? אז אני רוצה להגיד לך, אם תזדרזי, אני יכול להיות שלך? איזה בחור יפה, יאללה, תראו מה זה. רוני מנה, אתה לא מקנא בו? אה, רוני מנה, יאללה, דינה, רוני מנה, איזה כיף זה להיות כזה בחור חתיך. בחורה מחזיקה אותך ככה רק בתמונה. וגם כתוב שאם תזדרזי, הוא יכול להיות שלך. מה, אני רואה אותו יושב בבית, הזדרזתי, אתה פנוי? אה, בסדר. איזה כיף לו, כמה הוא מסיים. יא מניאק. איפה אתה? בגיל כמה אתה? מה יש לך? למה אתה רזה ככה? לא, באמת, שבוע שעבר, חבר'ה, אני הייתי עם צצה. והוא אמר לי, אנחנו הולכים להתחיל עם בחורה, אמרתי לו, בסדר, צצה. לא, באמת, אני בום, זה אני מחר, תמיד. כן, בתור. תור. ומה, תמיד רוסיה לא רואה, עיוורת. ואני בצטק. תמיד אני בצטק עליו. אבל באמא שלי, זה סיפור אמיתי. אני יושב איתו ככה בבית קפה, לא בזום. לא בקקה, לא. לא בזום. אני יושב איתו ככה, יושב איתו באיזה בית קפה, פתאום עובר חתיכה. אז היא מסתכלת עליו ואומרת לו, סליחה, אתה בנוי? תצא, זה ככה מסתכל עליי. מסתכל עליי, האיתורית. הוא לא מתייחס לאיתורית, אומר לה כן, הולך. ואני עוקב אחריו, הוא עולה הביתה, אני עולה הביתה. ככה מסתתר. פתאום היא באה, אומרת לו, תתפשט, אני בינתיים פה. וצא, אחוז שער, ראית את הגוף שלו פעם? מתפשט תוך שנייה. יוצא ככה לסלון, פתאום היא עומדת עם הילד שלו, אומרת לו, אתה רואה? תראה מי שלא שותה חלב בבוקר, תראה איך אני... חדש. טוב, אימא שלי,
אפילו עד שאני קונה. תאכל בינתיים אני מופיע, תאכל! תאכל אחי, על חשבוני הכל. אוי, מה על חשבוני הכל? כל המשכורת של שבועיים עליך. לא, בשטויות. בואי נה, ראיתם את המניאק? באמת, ראיתם את מוטי יווניר במבט ספורט? ראיתם או לא? לא ראיתם, היה קטע שנתקל בו שחקן מהפועל תל אביב, לא, זה לא היה משה סיני, נתקל בו שחקן הפועל תל אביב עכשיו, ושתבינו שהוא היה שחקן מכבי פעם, הוא גם מהאוהדים מכבי, הוא גם מהאוהדים הקטעות האלה. אז פתאום הוא מבין נגיחה, יאנו אני יודע, אני לא יודע אם ראית את הקטע של משה סיני, שיווניר ניחד באחד ומשה סיני ישר בא ככה, תפס את יווניר ככה. זה תפיסה! תפיסה של אחד שיש לו איזה 200 וידאו בבית. תפיסה! זה לא סתם. פתאום אתה רואה את יווניר נוגע, מכבי לשעבר. יש לי קומץ מתקרב, אלא בוא עושה רמנה. מה זה? מה זה? ואומרים, איך קוראים לו? משה גרטון אומר, איך השופט לא רואה? מי ראה? מה זה עברה של קקה? איך הוא בא אליו עושה? ואז הוא מפנה לשופט. איזה נגיחה קרקה. אבל אני שמתי את מוטי בליר, ראיתם אותו? אין ערב. אוי אוי. איזה אוזניים כפרה. הוא עולה, הוא לא מספיק עם הראש. אם היה, אם היה. איזה אוזניים, יא אללה, אלוהים. הוא היחידי שמוחא כפיים לעצמו. היחידי. זה מוטי יווניר, אבל שטויות. אה, אני הולך בגשם בגלל הנשירה, חבר'ה. שתבינו, לא כמו אבי תולדנו עם ה... ראיתם אבי תולדנו בסוף שבוע? כן, כן. ראיתם איזה שקט? פוטלייט, פוטלייט ופוטלייט. איזה היכלוכים. באמת, אבל ראיתם אבי תולדנו עם הסינתטי, ססיקשת עם הכובע, איזה כיף להם. איפה ז'קלי ליכטנשטיין, הספרים? איפה היא? לא, היא לא פה. אה, הנה היא עוד פעם. אוי! הנה! לא, לא, אל תדע, לא, לא רוצה, סתם. מה עם רומאו יו בתנובה? השט, לאט לאט, חבר'ה. השבוע הייתי באלעד, בדיוק כשמלון שווה נשרף. ואני במלון המלך שלמה. קמתי בבוקר, הייתי עשן, ברחתי. פחדתי, אולי גם רוצים לשרוף אותי, איזה פחד אלעד. איזה עיר מגעילה. איזה עיר, כלום! באים אנשים, בסוף היא באה ככה לעיר, איימן, אל תתאבי, אל תתאבי, אין שרופה, אז למה לא לעבור שם? למה? נו, באמת! זה יפה, אתה. אתם מכירים את העברנים האלה? איך, ימניה? ימניה. זה העברנים כאלה שולחים עם הכסף, לא רואים כלום, אבל לא משנה. איך, ימניה? כמה אנשים יש פה? איך? איך קודם פה, אה? הם לא רואים כלום! איזה עוואדה, לא יודע כמה יש לך כלים. ככה הוא עומד, בואי נה, איזה אוטובוס הגיע. אה, ראיתי את אלי אוחנה באלעד.
הוא עוד עם הכיסא מבלגיה. עוד עם הכיסא. אין לי אוכל השנה הראשונה בבלגיה. שנה שנייה בבלגיה. שנה שלישית. עבר לפורטוגל. שנה ראשונה בפורטוגל. שנה שנייה בפורטוגל. מי זה? רק תגיד לי. תגיד לי, זה הגבר עם המיקרופון, תגיד לי. משלמים אותך לטלוויזיה. מי זה, מי זה? מי זה מצלם? בוא, בוא, בוא. מי זה, מי זה מצלם? בוא, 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 תלם אותי. אני מחזיק את זאת שמחזיקה את פספוי. תזדרזי, ויהיה לך טוב, עם יעקב זאת שמחזיקה את זה שמחזיק פספוי. תזדרזי, מהר. נו, אין לי זמן. בואי נה חבר'ה, תשאירו טיפ למלצריות, אה? צ'צ'ה. באמת, אני כל הזמן נשאר פה עד הסוף, ומלצרו בסוף אני שואל אותם, כמה? כלום, 40, 30, אלא. אה גבר, אל תצחק לי אותה עם ספדר 200 שקל ו... תשאיר טיפ! תשאיר טיפ! לא, אתה ילד קטן, עזוב. מה קרה לך? כמה אתה שוקל? באמת, לא? אתה בטח נראה ממעוף הציפור כלום. אתה ממעוף הציפור נראה דוק. ציון חשמלי. וואלה, נשפע לך, מה המספר של המשקפיים, כפר לך? לא, זה נראה מספר כזה גדול. כשאת רוצה לקרוא עיתון, בטח חותכת? ככה ומדביקה, לא? את בטח ככה מזמינה מהתפריט. ככה היא מזמינה מהתפריט. טוב? ארץ הטוב, שתייה, קולה, נס, תה, קינוחים, רק רגע. מוס אני צריכה? כן, בסדר, תודה. יעקב! כפרה, יש לי את הבעיה הזאת, אני יודע. איך אמא שלך מתאפרת? איזה בעיה? אמא שלך מתאפרת. בואי, אתה מהתקווה, יא מאיר, מה אתה מתחיל את הטרוני? מהתקווה! לא, מהרוח, אתם מכירים בתקווה מלצרים. כאילו מלצר בתקווה. אני לא עובדה לבינה! איזה פוזה? מה קרה? שמשחקים נגד בני יהודה בדרך כלל, אוהדים של הקבוצה האחרת נשארים יושבים אחרי המשחק. מוקים עם שיפוט! שיפוט לא מפוקים, לא מפוקים. וככה אוהדים, יאללה, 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 הם לא רואים לדון. ואז אומרים, אוהדי בני יהודה תמיד עולים על ירגותיהם. ראו עם שיפוט, יאללה, יאללה. אוהדים של מכבי. לא, אוהדים של מכבי זה הדמיים. לא. איפה אבי חזן ויוסי גרשון? איפה יוסי גרשון? יוסי? איפה? אהלן חבר'ה מהתקליטייה של יוסי גרשון. איזה כיף, הוא נותן לי קסטות כל הזמן. שלום, אני יוסי גרשון. המשימה שלכם היא הפרנסה שלנו.
אתה מדבר? מה זה די, תפסיק לדבר שטויות. איפה אבי חזן הדוגמן כפרה עליו? איפה אבי חזן הדוגמן? שים לי מוסיקה את זה! הוא קמפיוטרוף פרסונלי ספוטניק. בסוף הוא בא למרגן. אפשר לקבל את ה-25 שקל? ארבע שעות עבודה, אפשר לקבל את ה-25 שקל? כל ההליכות האלה! יאללה, אני יודע, שחקן מתאמן בבית, עושה מונולוגים, מתאמן. אני מנסה לזכור טקסט בעל פה, מערכות יחסים. מה דוגמן עושה בבית? אולי רוני מנה יודע משהו? סתם אני שואל סתם. רוני בטח אומר לה, לא, לא טוב ההליכה. מה, מה זה ההליכה המטומטמת הזאת? כאילו ככה, וראיתי פעם פה בצ'פצ'ל. איזה עלום זה, מסכנו. אתה רואה נכנס, אני מברך, אני מברך, לא, אני מברך. פתאום היא יוצאת כולה למסלול, הולכת פעמיים, רואים איזה בגלל, בסדר, ואז... שחקן זה שחקן, חבר'ה. אמא שלך כאן. בואי נה, מניאק, אני אזרוק עליך בצד, תיזהר, אה? אתה תיזהר לך, בסדר? אני צריך את הפיפי המרוקאי שלי, אתה תיזהר. פיפי מרוקאי, אתה יודע, איך שאתה מוציא אותו ככה, אפילו סתם להשתין הוא ככה. הכל בעצבים, אין צחוק. אתם יודעים, קוסם מרוקאי. ערב טוב, קהל נכבד, יש לכם פתקים, תרשמו את הכתובות, כשתגיעו הביתה תראו את הכסף. אין כלום בבית. איי, איי, איי. יוסי, אתה יודע, בבת ים, יוסי, אתה שואל מישהו סתם בבת ים, איפה זה רחוב קרליבך? הוא אומר לך, אתה הולך? איפה שרצחו את, איך קוראים לו? נו, איפה שרצחו אותו, נו, ימינה, איפה ששרפו לאמא שלו את האוטו, זהו, שמה. והכל ליד המצבה. כאילו כל הילה מעבירים את המצבה. הכל דרך המצבה, איזה מטומטם זה. אז מה כפר, את נהנית? מאיפה את, אהובתי? מאיפה את? אוי, רמת גן. רמת גן? איפה את גרה ברמת גן? יושבת בזור. לא, את לא יושבת מהזור. את נראית כפר הצנועה. אבא, יש לו הרבה כסף, משהו? אבא נותן צ'ק, אבא חוזר, כן? כן? אבא עוד מעט בכלא, משהו? לא? לא? איזה כיף. כמה אחים אתם? כמה? חמישה? אנחנו תשעה. מה, כפרה, אנחנו תשעה. אני אף פעם לא קנו לי בגדים. אף פעם לא לקחו אותי, אמרו לי, יעקב, זה, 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 בסדר. תמיד לקחו אותי עם אח בן 12, הייתי בן 4. יתאים לך עוד כמה שנים? בסדר, בגיל 6 נעלתי נעליים 42. אי אפשר ככה לחיות. אתם מבינים מה ההבדל ביני לבין רוני מנה? רוני מנה קם בבוקר, מניאק. איי, אני שונא אותו. אני שונא אותו. אני מוכן להביא את רון ארד ולתת את רוני מנה. אני מוכן הכל. רוני מנה, קם על הבוקר, ככה עכשיו, ככה. הנה התעוררו. במראה ישר. עושה על עצמו פה, זה אם לא נותן לעצמו סירה חמישה. זה רוני מנה. אני קם בבוקר ככה. מסתכל על המראה, איך מה? אז אני יוצא ככה ואז השאלה, בוקר, בוקר טוב, איך? כל בגוער, מה? עכשיו יצא חוק, מי שרוצה לדרוס אותי יבוא על שכרו. כל המכוניות על המדרכות.
אתה לא יודע, מנחה העולם. באים לעבור מעבר חצי הרמזור הרבה, מזה כולם עוצרים. איפה כל הזאת? אתה עצר, לא עבר, לא עובר. כולה דמות קטנה אדומה עוד אחת. כמו פתאום. כל הכוח הזה כלום. איזה כיף זה פתאום, כל ה... פרנים האלה, ואחל, מה? אין גם הרצקת כאן. יאללה, יאללה, יאללה. מה אתה עלית? יאללה. יעקב. מה העניין? יאללה. יפה, בסדר. דברתי איתו בעיניים שלי, נו. לך, יאמן. יש לו כמו עד רגל אחת. לך, יאמן. יש לך פה את זה, בני חמה? ראיתם אותו פעם? אדם הסלאם, אדם אנחנו מרומים, אדם הסלאם. תירגע, רק הרגע, תשימו לב, הוא עומד. יש לו גם בשירה. וזהבה, כפרה עליי, איזה אינטליגנטית. באמת, מרוקאית בבאר שבע, אין. איזה כפרה עליי, איזה אינטליגנטיה. שאלו אותה מה זה משפט פיתגורס, היא אמרה פרק מפרקליט ה-LA. כפרה עליי. זה כמו במגדל העמק, לא עברנו את בחינות בהבנת הנקרא. כולה בחנו סדר, לזאתי. והמורים בבית ספר, איזה מורים. אני למדתי בכיתה כולה מרוקאים, היו אינטגרציה. מרוקאים! לא כמו הרוסים, רוסים הולכים ברחוב, ככה אתם ש... סוער, שבור, ריאק. וכולם בדיזינגוף. זקנים המרוקאים עד היום לא יודעים מה זה טוב. כלום. לדעתי צריך לבוא לראות רוסי, לחבק אותו באהבה חזק חזק עד שאתם שומעים קצת לעבוד. באמת, עלייה טובה. אני אומר לכם, נו. זה לא כמו במגדליים, כולם ככה נרקומנים. אפילו ראש המועצה ככה. וכולם על הפרצלים. כולם. והקבוצת כדורגל? סורי, המניאק. מסמנים להם את הפס הלבן של המגרש. זה לבן, אז כולם ככה מרחבים. זה נכון? הוא לא מותקן בכלל. אימא שקרה. איפה הגרוזיני? תעשי סלטר. תעשי, תעשי. איזה עם זה הגרוזיני? יא אלוהים. הגרוזיני. אני חושב שהגרוזינים הם לשעבר. אתם זוכרים את היפנים במלחמות? הם רק הורידו את הקטע הזה. אתם זוכרים את זה? זוכרים, יפנים ככה בסרטים? יענו רב... מה קרה? אפשר להילחם ככה, זה כמו הרומנים, המלחמה בצ'אוצ'סקו. זוכרים? סיירת מטכ"ל רומנית? אחרי הקיר. שבי סיגריה. סיירת מטכ"ל רומנית. איך הוא מת, חבר שלו אומר לו, סשה, פרוסה! רומנים, איזה אב! הגרוזינים! ראיתם את השגריר הרוסי החדש? מסכן, הוא לא יודע למה הוא בא בכלל. הוא לא יודע למה הוא בא. לא, אבל מה שאתמול, באמת, תראו איזה מדינה גזענית מסריחה יש לנו. היה פיגוע בהונגריה, נכון? אני לא מצדיק. לא מצדיק! אמרו בטלוויזיה דניאל באר בחדשות. המתנקש ממוצא מזרחי. בהונגריה! מה, בהונגריה מרוקאים? אין! אתה מבין, למה להגידו ממוצא ערבי, מצרי, סורי?
ממוצא מזרחי. אה, כולם רק רואים חתול שחור. דולר שחור, ישר. כל דבר רק שבא שחור, ישר לקחת, לגנוב. דולר, דולר. אין שגר. אין שגר. אין שגר. אין שגר. יושי. יושי, מה אני? יושי, מה אני? איזה אמר מנה? הוא לבד, אין אף אחד. עיראקים, איזה שעירים הם, כפרה עליהם. מורידים צפדר, עוד צפדר, עוד צפדר, עוד צפדר. רוני מנה עיראקי, לא? אבל יצא בנס. כנראה מישהו כשהיית ילד זרק עליך גפרות. כולך ניתקת. איזה עיראקים, איזה כיף לראות אותם בים שוחים. אתה חושב זה קטן נס? הם שוחים, שערות, הם שוחים. מה אכפת להם? קמים בבוקר, מתקרחים. עכשיו, מהבהירות שזה גודל, ככה הוא מגלח. ככה תצא יוצא בבוקר. איזה עם, יאללה, אתה דופק עיראקית, אתה לא יודע מה קורה שם. באמת, אני הערבייה דווקא הייתה בסדר. באמת, פצועה, פצועה, אבל הייתה בסדר. משנת 82 חוסם מקום מזייף. ומשנת 82 גם התחילה הנשירה, איזה דיכאון זה. מה את צוחקת, גברתי, מה את צוחקת? בואי אליי כפרה, בואי אני אראה לך את טעם החיים. כן, אל תצחקי, אני מוציא קוקה קולה. כן. בן זונה, כן, מקסוול מת, שמעתם? חייב לי כסף, מניאק. זונה מת, ככה מת. עכשיו יצא בעידון שהוא תכנן את המוות. אתמול היה כתוב, נקבר בלי הלב. נראה לי יום אחד הוא יופיע, יגיד, מה זה מזוי? איזה מקסוול זה, מסכן. אבל ככה זה, מה לעשות? לא, דריקסו? לא, פריס, מוסרים לו לבעוט, הוא צריך לבעוט, לא, הוא? זה פריס. מי, לא? אני אוהב את ניסים כהן. איזה מכורה בראש. יש לו גם נסיעה. איזה מכורה. מה, זה ביתר תל אביב, ביתר תל אביב. הפועל אין, אין להם, סקני, מה אתה רוצה? אני מודה, הפועל תל אביב. טוב, עסוקים בלגנוב וידאו כל היום, איפה שלנו פסק? נו, באמת. בדרך, מבת ים, לאצטדיון בלומפילד, הנה וידאו באוטו. ככה מגיעים לאימון, מה הנה, בסדר, על הגבע. הכל וידאו. לא, מרדונה, מרדונה אין לו, היום זה מרדונה גדול. מה הנה, מסתדר, מי זה אמר מעניין? אין מרדונה היום. איפה הגרוזינים באלפי? הגרוזינים באלפי. מיקי יגי, מיקי יגי. מיקי יגי, כמה ענוגו, כמה ענוג... כן, הוא בא... הוא... תעשי שלטה, הוא תעשי... הוא כנראה עכשיו יאמן דולפינים בדולפינריום. או, כמה ענוגו, סלטה סלטה. הנה האינטליגנציה, 200 אחוז. שמו את השכל שלה בעונה, יונה עפה הפוך. זה אבא, סכנה. אסמלה. שימו לב, זה אבנך אבא.
בואנה, מי זאת האישה הזאת? תפסיק רגע את המוזיקה. מי זאת האישה שלי עדך, רוני מנה? היית איתה? תודה. היית איתה או לא? זה כמו המורה. היית או לא? היית או לא? היא מקבלת את יעצבים והתמיד. היית או לא? איזה פחד מהמורים האלה, יא הלאה. אתה רואה את זה, בסוף ארבע שעות לימוד, היית או לא התקפת לבן. איזה מורות קרקע. אין, ובגלל האמת, מהפחד כולם היו מרוקאים, ככה המורה הייתה מלמדת. איך אין אתם? אוקיי, אור יעקב. ברחובות, אנשים כל כך חכמים. איזה כיף ברחובות, אנשים שם איי-קיו זה 240 לבן אדם. באמת, אנשים הולכים שם עם אף אחד נוח. אין, איזה חוכמה. הם הולכים לא כמו סוג בצצת שבאים כאן, כמוך יא קקע וכמוך, או כמוך. אתה מעניין. קודם כל תעשה ניתוח באף. בטח אתה במלחמה, לא הייתה לך מסיכה, רק מסננה היית שם, נכון? בטח, רק מסנן. טוטוטוט, נחל צבע, נחל צבע, אל תדאגי אימא. בטח, נו מה? אתה מבין, אתה מדבר איתה, ראית, הייתי בצצת, ראית את ההוא, רק ריחולים, ראית את ההוא, את ההוא, בוא מורים, זה לא, לא. לא ככה. ברחובות זה ככה. איי-קיו, בגיל, בואנה, תביא לי את האישה הזאת רגע, תביא לי אותה. תביא לי אותה רגע, תביא לי. היית מתה לראות את הפיפי. אני לא מראה אותו כפרה. פיפי נדיר, מ-1982 לא זיהן. יש אני מוציא אותו עכשיו לשתינו ככה. לדיכאון. איי, איי, איי. אז מה הכפרה מרמת גן, את נהנית? נו, כן או לא? תביא לי סכין. יעקב, היא מסתפרת את השוק. אה, אז בעצם שוקי זיקרי? וואלה, מה אין לי? זה שוקי זיקרי, מזכיר עם הגובה. אני תמיד זמן תספורת שלי בגלל הנשירה זה ככה, אהלן, מה אין לי, דוד? תמיד זה שמו דוד, אהלן, מה נשמע? בסדר, תודה. ברוך השם, אמא בסדר, כן. כן, כרגיל, כן, כרגיל. תודה, דוד, תודה. וזהו גמר. לא, ססי קשת באבי תולדנו? באים לשוקי כזה, שלום שוקי, מה אני... מה נשמע? אני חוזר בארבע. בסדר. כן, לא. אבל אבי תולדנו אף פעם לא יכול לקבל צמרמורת, סינתטי הכל. איזה קטע זה, מסכנים כל בעלי הפאות האלה. אני מה עדיף ככה, בסמר. עדיף ככה ללכת, לבוא לבחורה לפחות, היא נגעלת ישיר. אה, אתה מגעיל, נעים מאוד. ישר היא נגעלת, זה טוב. לא, כזה, אני משחק אותה יפה וזה, ופתאום היא באה. פעה לך, יא מגעילה, רוני מנה, אבל שתהיה לך נשירה, יא מניאק, תוציא אותה. רוני מנה, איזה משקפיים, כמו קדימה של אוטובוס. רוני מן. אבל בחור כערב. גם אני, בטח. למה? אל תשפלת! אל תשפלת! לא, לא. איך הם מוכרים? באלנבי. אה, הם מוכרים במבצע! ספרים, ספרים! ארבע בשקל, ארבע בשקל! ממתי מוכרים ספרים במבצע? ארבע בשקל, ארבע בשקל! אתה בא, אתה רואה ספר שכתב אותו, מי זה? ג'ורג' מי, מי בא? מי שמות כאלה, והם מוכרים בקופסאות? מיטה, מיטה, תעשי, תעשי. כל גרוז... ליד הדואר עכשיו, כל הדואר ככה מלא תינוקות גרוזינים. בלי יומיים, כולם עם זקה. אתה ככה...
נתקל בהם, פתאום כולם תעורים. דולר, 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 דולר. איזה פחד, תינוק גרוזיני, יא אללה. מה, תינוק גרוזיני בין יומיים הולך ככה? מי אתה? מי אתה? זה אבא, בין יומיים, מה קרה? היה שם... לא, גרוזיני, מבצע הקש בדלת. גרוזיני, מבצע הקש בדלת. מי זה? שלום, אני באתי לי... זה מבצע הקש בדלת. היגשת, מה אתה רוצה? תרומה. אדמין, היגשת, מה אתה רוצה? כן, גרוזיני. עלת הגדול מעליים. היום אני תלמתי להקים. כן, דאג לילד המפגר, באמת. אתם יודעים שיש לי חבר במגדל העמק אילם, שמספר לי בדיחות. אז הוא מספר לי ככה, מלא, איתן, איפה, איפה, איך אתה, אמא? אני אומר לו, הוא מת, הוא תומע. איפה, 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 סמיר שוקרי! איזה זבר קקע. ויש את שימי תבורי, אני מת שיסגור את העניבה שפלו לו העיניים, אני מת. שימי תבורי. לב, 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 לב. מי, סמיר שוקרי? באלכסנדר? סמיר שוקרי הולך לאלכסנדר? לא נכון. בואי נתראו. רונה! שימו לב לשיר! איזה עומק של מילים! לא, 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 רונה! שוקרי! תמר הדרוזי הקטן, ראיתם? זוכרים? לא מזמן, ב... סוכה! כן, ההוא ששר סמבוטה, סמבוטה, ופתאום מילת המפתח סוכה! מה זה? איפה פרנקל? איפה פרנקל, יא מניאק? מי זה אמר לי מניאק? תהיה גבר, תעמוד! עד... תראו, תראו פתאום! איפה פרנקל, יא מניאק? בלי התקופפויות כאלה, איפה פרנקל, יא מניאק? תקום, תגיד איפה פרנקל, מניאק. מעניין, עבריין תל אביבי כזה צפוני. אני אזהר אותך, תיזהר. תיזהר, אני אזהר אותך. אני אומר לך, אני אכתיב לך. זה היה לנו עבריין הכי הכי בתל אביב. כזה הוא גר גם בתוכנית לעמד, תיזהר. תיזהר, יא מניאק. לך מכאן, יענו מביל אותך, הופ! אני אזיין אותך, יא מניאק. תיזהר ממני, אכול שער מותק. תיזהר. כן, אכול שער מותק. כן, תיזהר ממני. נכון, נכון, אני אבכה אותך. נכון. כוס אם אם אקאב. תיזהר לך! גדול, מאיפה הראש הזה? איזה ראש גדול, בטח אמא שלך כל הזמן הרגיעה אותך, מה קרה? איזה ראש, אלוהים. לא, זה בדיחות, אני לא מספר בדיחות. אני לא אוהב, יש את הבדיחה הזאת על הטסות של בת ים,
שהאוטו עוד נוסע, גונבים את הכל. אבל אני מעדיף אולימפיאדה של נרקומנים. נו, יוסי, שימא, בסדר? אל תעבור את הקו, בסדר? נו, יאללה. והוא ככה, למקומות? על מטה מהם, ימניה. על מטה מהם. יאללה. יעקב, תעשה סבך על זה. כן, אין לכם כאן נכבד. זה מראה החתונות. יש להם איזה חיוך מטומטם. חלחם לכם כאן נכבד, שאנחנו בצצה. חלחם, איתי בלהקה, עזבו מוריס וזוזו, נפרדו מהם, בבבר ואברהם. חלחם לכם כאן נכבד. חמוד, יאללה, לך לאמא. הילד הזה שנדבק תמיד ללהקה. חמוד, יאללה, לך לאמא. לך לאמא, חמוד. חלחם. והם לא יודעים תווים. בבר, תן לי פי. אין דבר. הם רוצים ללכלך על החתונה, אז הם לא יודעים שזה מיקרופון. הוא בא לבבר, חתונה לא מי יודע מה. חנחן לכם כאן נכבד. חמוד, לך לי, יאללה. איך הנה ארבע כלי? מי זה ארבע? מי זה? שיר מאוד מאוד מפורסם, שיר שלי להקת פינפלויד. שיר אהומה. הנה לכם כאן, חבוד לכם. איך נערב?